השבוע היה כתבה בעיתון עם הכותרת כיבוד הורים של שחקן הכדורגל מהטובים בעולם. בכתבה כתב שואל את קריסטיאנו רונלדו, למה אמא שלך עדיין גרה איתך? למה אתה לא בונה לבית? ורונלדו עונה, אמא שלי גידלה אותי, היא הקריבה את החיים שלה בשבילי, היא הלכה לישון רעבה רק כדי להאכיל אותי, לא היה לנו כסף בכלל, היא עבדה 7 ימים מתוך 7 ובלילות עבדה כמנקה כדי לקנות את הנעליים הראשונות שלי, כדי שאוכל להיות שחקן. כל ההצלחה שלי מוקדשת לה. וכל עוד היא חיה, היא תמיד תהיה לצידי. היא מקבלת כל מה שאני יכול לתת לה. היא המפלט שלי והמתנה הכי גדולה בחיי. הכתבה מסתיימת במילים, זה כיבוד הורים מושלם. אכן יפה לראות שהדיבר החמישי שמופיע בפרשתנו, פרשת יתרו, כבד את אביך ואת אמך, מקוים גם על ידי אומות העולם. אך האם זה באמת עונה על ההגדרה כיבוד הורים למופת, גם לפי היהדות? הגמרא אומרת שכיבוד הורים זה אפילו נטלו כיס של זהובים שלו, והשליחו בפניו לים, לא יחלימם ולא יצער בפניהם ולא יכעוס כנגדם, אלא יקבל גזירת הכתוב וישתוק. אכן הגמרא מספרת שרבי טרפון כיבד את אמו, כל פעם שרצתה אמו לעלות למיטה, הוא היה גוחן על הרצפה והיא הייתה עולה על גביו אל מיטתה. וכן עשה שרצתה לרדת ממיטתה. ואז הוא סיפר את מה שהוא עושה בבית המדרש. אמרו לו החכמים, עדיין לא הגעת לחצי כיבוד הורים. כלום זרקה ארנקי בפניך לים ולא החלמת. הגמרא במסכת קידושין מביאה את ההסבר לרף הגבוה שהתורה מציבה בכיבוד הורים. וכך אומרת הגמרא, 3 שותפים הן באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. בזמן שאדם מכבד את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני. לכן מסופר בתלמוד של רב יוסף, כשהיה שומע את הצעדים של אמו, מיד היה קם לכבודה. הוא היה אומר, אני קם לכבוד השכינה שבאה. זו דרך אגב גם מסבר מדוע הדיבר של כיבוד הורים מופיע בצד של הדיברות של בן אדם למקום, ולא בדיברות של בן אדם לחברו. אבל אולי העומק בכל זה הוא, כי אם לא נדע לכבד ולהכיר תודה להורים הביולוגיים שלנו, שאותם אנו רואים במוחש, כיצד נדע לכבד ולהכיר תודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא עושה למעננו, כשאותו אנחנו בכלל לא רואים? אז האם רונלדו מכבד הורים? בוודאי. אבל האם זה כיבוד הורים מושלם? תמהני. שבת שלום.